המלך מאוהב, זה טוב בשבילי, כי זה מקדם את האינטרסים שלי. המלך מאוהב, זה טוב בשבילי, כי זה מקדם את האינטרסים שלי. המלך מאוהב, זה טוב בשבילי. יש לי חשק לטעות, סוף סוף. יש בשביל מה לחיות, יש לי חשק לטעות, סוף סוף. יש בשביל מה לגעות. שלוש, ארבע, חמש. פרפקטי. שימו לב, אחשברוש בידינו, חוזר ואומר, אחשברוש בידינו. קדימה חברים, בצעד זהיר, נבצע מהפכה בשידור ישיר. הקטע הבא, עד דלא ידע, יציג אחשברוש את הרכישה האחרונה. אנשים שמחים, זה מביא לי בחילה. מכירה את הסחורה, הוא יחזור בסחילה. והצעצוע החדש? תוך חודש משומש. A one, a two, a one, two, three, ו... שתינו רעות, לא באשמתנו. החיים פשוט התאכזרו אלינו. מה רצינו? גבר פנתר, שילך על ארבע ולא ידבר. אני לא מאמין. איך שפר גורלי? אני כמעט מתחיל לקנא בעצמי. ועכשיו בנדיבות ליבי המופלאה, אני מרשה לתזמורת להציג את עצמה. מלו, גייטה נופולי, סקסופון. אברהם פלבר. סנטר, נחום ברפרקוביץ'. אלי מגן!
הקשה וצעצועים גדי סרי! אחרון חביב מאוד על הטובים אלון הלל! מזהיר, באומץ לב נדיר, לראשונה בממלכה ינסו לשיר! לא כל יום פורים הטובים והרעים, לא כל יום פורים הנה הנה הם באים, הופה הכל חדש וגם דומדום הנרגש מברך תחש וראש שתלת המן על ראש הופה הופה היי בפרסר בלפני כשחומני התינוק את מורדכי רצה לחנוק לא היה אז מרושר מבייזתה המוכשר שתמיד זימר ושר מאלת עד חורם שר לא כל יום פורים הטובים והרעים לא כל יום פורים הנה הנה הם באים לא כל יום פורים איזה כיף מיליון רוסים לא כל יום פרסים לפניהם שטיחים בוסים הופה הופה היי בפרסם מלפני כשחומני התינוק את מורדכי רצה לחנוק כך סיכוי תוסס עולה מסיבה בגן את השיר אני מושך בפרס הכל עולה הו כל יום פורים הטובים והרעים לא כל יום פורים הנה הנה הם באים מתי כספי מאבד על כולנו הפנים יש בפנים הופה הופה היי מה המספר הבא? תופסים ראש מלכי אחשוורוש מה זה? סמוך עליי, הילדים המעצבנים מראיינים אישים מפורסמים. ומי המפורסם התורן? זרש ואנוכי בלחץ הקהל כמובן, אחרי אין סוף הפצרות, הסכמנו להעמיד עצמנו לשאלות. לא ידעתי שמישהו מתעניין בכם. נו טוב, איזו הפתעה, בבקשה. יש לי תשובה, מה השאלה? מה המעשה הראשון שעדיין חרוט אצלכם בזיכרון? זה היה באמת לפני המון זמן. אבל נעים להיזכר, כמו שאומר המן. זה התחיל למעשה כשעוד היינו ילדים. גנבנו את הבחירות ממועצת תלמידים. מכרנו דולרים זויפים בהפסקות ודרשנו פרוטקשן מבעל הקיוסק. דיברנו גסויות והתחצפנו למורים. ורוב הזמן נשענו כל מיני דברים. האם למדת להיות רשעה, או שזה עניין של תורשה? ורציתי גם לשאול אם רשעות זה עניין של ניסיון, או שדרוש גם כישרון. ושאלה אחרונה, האם אתם מעוניינים בקריירה בחול? ילדים חמודים, העניין בטיפול. בוודאי. מתי בפעם האחרונה עשיתם מעשה מביש? אתמול, לא עזרנו לזקנה בכביש.
די, נמאסתם. עכשיו אני נדיב ומאושר, והרוע לגמרי מיותר. בואי, בואי יפתי, בואי אל חדרי, ואראה לך, ואראה לך חלק נסתר מכבודי. אין לכם בית? אנחנו דווקא חשבנו להישאר לכוס קפה, כוס תה, קצת עוגיות, איזה שניצל, סטייק החוול דן. הביתה! אנחנו בדיוק צריכים ללכת. אוח, הנעליים הורגות אותי. אני מוכרחה לחלות. אבל איך אפסע בחוץ, בבוץ? מה שנחוץ לך, יקירתי, זה פשוט מרבד. העבד יהיה לרגלייך שטיח נייד. אתה. שכב. לא אשכב? מה? כל עם מדוכא, סופו לסדר שביתה. ארצה! אם תעזו לשבות או לעבור על החוק, באצבעי הקטנה, את כולכם, הם חוק. בסוף, בסוף הם יועמדו אל הקיר ויוצאו להורג בשידור ישיר. ועכשיו מה? תן לו ללכת, בקש ממנו סליחה. אנחנו נורא מצטערים, זאת הייתה בדיחה. תגידי לי, את השתגעת או מה? שתוק ותן לי לחשוב. אני מתכננת נקמה.